בראשות בעל הבית וכל האורחים הנכבדים. האמת היא שזוהי זכות גדולה להשתתף בכינוס כזה, כאשר אנשים שהקדוש ברוך הוא נתן להם וחנן אותם ביכולות להשפיע על ציבור רחב בעם ישראל, כל אחד עם הכישורים והמתנות שהקדוש ברוך הוא נתן לו, ומתכנסים יחד לשבת וללמוד ולהחכים, להתחבר לאוצרות הרוח של עם ישראל, אז להיות חלק אפילו לערב אחד מההתכנסות החשובה הזו, אני באמת רואה זכות גדולה לעצמי. מן הראוי שנתבונן איך היהדות מסתכלת על כל נושא השירה, הזמרה, הנגינה. הרי כשבוחנים את כל האנושות בעולם, הנגינה מהווה כחלק מרכזי ורב השפעה על חיי האדם בכל תחומי החיים. בכלל, כדי שנתבונן לרגע עד כמה, עד איכן הדברים מגיעים. אם נבקש אדם שנפגוש אותו ברחוב, או נמצא אותו, יושב באיזה אולם ושותה משהו, אם נבקש ממנו, אתה מוכן לעמוד כעת ולרקוד? מה זה ריקוד? נהנוע הגוף. הוא יגיד, אני לא שפוי. האדם מרגיש מאוד מוזר לקום ולהתחיל להניע את הגוף לכל מיני כיוונים ותנועות וקפיצות. זה נראה לא שפוי. אבל ברגע שאתה מפעיל מוזיקה, זה הופך להיות לא רק שפוי. הוא מתחבר לזה ומרגיש צורך, הוא מבטא את עצמו על ידי התנועות והריקוד. קוראים לזה ריקוד. כלומר, ממעשה בלתי שפוי לחלוטין, הוא הופך להיות חכם ונבון, ואנשים גם מתפעלים איך הוא יודע לרקוד יפה, כמה הוא חזק, איזו עוצמה. מה בעצם מסתתר בנגינה שיכולה לשנות את האדם, ולהוביל אותו למעשים שבלי הנגינה הם נראים מעשים בלתי שפויים בעליל. בתורת הקבלה מוסבר שכאשר הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם באותיות. כל אות אוגרת בתוכה כוח רוחני שונה, דבר שגם משפיע על שמו של האדם לפי אותיות שמו. הרי אחד הכללים הידועים ביהדות, למשל התורה מספרת שכאשר אשתו של אברהם אבינו לא יכלה ללדת, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, שרי אשתך, לא תקרא שמה שרי, כי שרה שמה, וגם ברכתי אותה ונתתי לך ממנה בן. במילים אחרות, כל זמן שקוראים לה שרי, היא לא תוכל ללדת. תקרא לה שרי, תוכל ללדת. מה זה משנה? אבל ההסבר, כל אות בשם זהו כוח רוחני, השפעה אחרת על האדם. וכאשר ישנה חסימה מסוימת, שינוי אות אפילו יכול לפתוח, או חלילה גם להפך, לכן נזהרים לא להתערב בשמות, אבל רואים שלאותיות יש כוח. לא הרבה מודעים לכך שכל הדקדוק העברי מבוסס על סוד האותיות. למשל, בתורת הקבלה ידוע שהאות שטבוע בה הכוח לחבר בין שני נפרדים, זוהי האות וו. מה פירוש המילה וו בעברית? הקרס שמחבר, נכון? יש וו שתוקעים אותו בקיר, גם הצורה של האות וו כצורת הוו שמתחבר לקיר. בדקדוק העברי, כשרוצים לחבר בין שתי מילים, אומרים אתה ואני, וו החיבור. לא אומרים גאני או דאני, מדוע דווקא וו? כי האות וו בה תמון כוח החיבור. כוח הראייה תמון באות עין. כלומר, האיבר נקרא על שם האות, ולא האות על שם האיבר. כי בשורש של הבריאה, באות עין תמון כוח הראייה. אז אנחנו קוראים לאיבר של הראייה על שם השורש הרוחני. לכן גם באות עין, כשכותבים אותה בספר תורה, יש לנו זוג עיניים למעלה. באות עין המקורית. לעומת זאת, השין, יש לה שיניים למעלה. בה תמון כוח השינוי שקיים בעולם. כלומר, אם ניתן לקחת חומר מסוים ולשנות אותו לחומר אחר, למשל, מחומר לאנרגיה, מאנרגיה לחומר, או כל שינוי צורה, זה תמון באות שין, כוח של שינוי. לכן היא נראית גם כמו שלהבות של אש שעולות למעלה. האות שין, אם היא נמצאת בשמו של האדם, היא נותנת בו כוח בעירה פנימים, מאוד חזק. הוא שואף לשינויים, הוא שואף להתקדמות. השן נקראת שן כי תפקידה לשנות את האוכל. היא קוטשת את המזון, תפקידה לשנות את האוכל. הפה נקרא פה על שם האות פה, שהוא כוח הפתיחה שקיים בעולם. הפתח המרכזי שנמצא בגוף נקרא בשם פה על שם האות. לכן מי ששם לב בעברית, כל המילים שקשורות לפתיחה, לפתח כלשהו, חייבות להתחיל באות פה. תמיד האות הראשונה בשם היא הכי דומיננטית, גם בשם האדם. הן גם פתוחות. הן גם פתוחות. זאת אומרת, היא פתוחה, זאת אומרת, לעומת החטא שהיא סגורה. נכון. האות פה, כשמסתכלים עליה, היא נראית כצילום פרופיל, פרצוף מהצד. יש את האף ופה פתוח, נכון? כן, נכון. זוהי בעצם האות פה מבטאת את כוח הפתיחה שקיים בעולם.
המילים פתיחה, פציעה, פיצוץ, פיצוח, פענוח, פתרון, פריחה, כל אלה קשורות לפתיחה. מה זה פריחה? יש לך ניצן סגור, כשהוא נפתח הוא פורח. לא לחינם כל אלה מתחילות באות פה, נושא קסום ומרתק. גם מבחינה מוזיקלית, כאילו זה משהו, זה מוציא כזה אוויר, זה פותח כאילו איזשהו אוויר. נכון, נכון. ובאותיות שבספר תורה רואים שבתוך האות פה נמצאת האות ב'. מי שיסתכל בספר תורה של אשכנזים, יש הבדל קצת בין אשכנזים לספרדים. אצל הספרדים האות כף, אצל האשכנזים האות ב', שהיא מבטאת את הבית, את הפנימיות. כלומר, הביתיות פורצת החוצה דרך הפתח של האות פה. דברים שיש בהם המון עומק, אבל אני הזכרתי את זה רק כמבוא לנקודה המרכזית. בספר עץ חיים, ספר הקבלה הידוע של הארי, הוא כותב שעם כל הגדולה של האותיות שבהם נברא העולם, צירופי אותיות יצרו את המציאות, הכוח היותר גבוה, הוא קורא לזה בשם בראשי תיבות טנטה, תת נון תו א', תעמים נקודות, תגים אותיות. כלומר, עם כל הגדולה של האותיות, הם בתחתית הסולם. מעליהם יש דרגות הרבה יותר גבוהות. בתורה יש לנו תעמים, תגים, הכתר הזה שנמצא על האותיות, יש ניקוד והאותיות עצמן. בראש הפירמידה, מי נמצא שם? התעמים. מה זה התעמים? כשקוראים בתורה בבית הכנסת, מנגנים את המילים. כלומר, לנגינה יש כוח הרבה יותר גדול מהאותיות. עם כל העוצמה של האותיות, שבאותיות האלה נברא העולם, והן משפיעות על האדם, על מהותו, על גורלו, על אופיו, המון כוח יש באותיות. אולי עם החיות של האות עצמה. זאת אומרת, המוזיקה היא החיות שלה. זאת אומרת, המפגש. זו בדיוק הנקודה. המוזיקה היא בעצם הנשמה של המילה. היא הפנימיות שבמילה. לכן שניים יכולים לומר את אותם מילים, את אותו משפט, אבל כאשר האחד יאמר, הוא ישמע כעוס ועצבני, והשני ישמע מאוד נעים ומעודן. השאלה איך, באיזו מנגינה אתה אומר את הדברים? למנגינה יש כוח גדול לשנות את המהות. מדוע אם כן, כאשר אנחנו מנגנים, אתה יכול לראות אדם שלפתע מתחיל לנוע ולזוז ולרקוד, אם תביא אדם חירש שלא יודע מה זו נגינה, הוא יחשוב שהאדם הזה לא שפוי. ואתה רואה אותו כל כך משתפך ויוצא מגדרו, בלי שהוא ישתה, הוא לא שתה ולא... לא, הוא שפוי לחלוטין. אבל האם יש איזושהי סברה שמתי בעצם נולד פעם ראשונה הניגון, הצליל הראשון? אפילו חשבתי על זה שאולי אם יש כל כך הרבה כוח לניגון במילה, אז אפילו אולי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשירה? יצר אותו בצליל. ויאמר ויהי אור. לא יודעים אם זה... עשרה מאמרות, עשרה תווים. כן, האם יש סיכוי שהוא שר את ויקי, או... אנחנו באמת לא יכולים לדעת באיזו מנגינה... איפה העדות הראשונה למוזיקה? אנחנו לא יודעים באיזו מנגינה הקדוש ברוך הוא דיבר, אבל ברור שהדברים נאמרו בניגון מסוים, כי הרי העולם נברא על ידי האותיות שבתורה. והתורה עצמה הרי מנוגנת, יש לה את הנגינות שלה. אנחנו לא יודעים אם הוא ניגן בדיוק את המנגינה שכמו שאנחנו מנגנים היום, ויומר אלוהים יהי אור, אם באותו ניגון של יהי אור זה מה שהוא ניגן, או שהדברים נאמרו בצורה שונה, אבל ודאי שהפנימיות של הדברים זו הנגינה. גם הרצון לחולל שאמרת, כאילו לחולל, לרקוד, וגם לחולל בעצם שינוי, וזה גם הרעיון, שיש רצון לנתק כאילו את הרגליים מהקרקע, אתה רוצה להתקרב, לעלות למעלה. זו בדיוק הנקודה שרציתי להגיד. לנתק מהחולים. יפה מאוד. מה שמדהים פה זה שאיפשהו, אולי אני טועה, אבל איפשהו מוזכר, פעם ראשונה המוזיקה כתובה תצא מרים הנביאה. אני לא יודע אם לפני זה, יש איזה עסקור של מוזיקה. השאלה, איך זה שפתאום התורה מדברת על מוזיקה כשקודם לא דיברו על מוזיקה? ומה הישרה בעצם? כן, למעשה, יש כבר לפני התייחסות okay. למוזיקה, כתוב שהיה יובל, עוד בזמן, עוד לפני המבול, כתוב שהוא היה תופס כינור ועוגה, והוא זה שהמציא את כלי הנגינה. כלומר, עוד הרבה לפני המבול, מיד לאחר הופעת אדם הראשון, דור או שניים כבר פיתחו כלי נגינה, והתחילו לנגן, הוא היה אבי תופס כינור ועוגה, כלומר היו... למעלה שקראו לו יובל, כי הוא פורץ דרך, יובל. יובל סינגול. כמו שיש יובל של מים, שבעצם זורם. אבל באמת, היסוד הזה מסביר מדוע האדם שואף, מה זה בעצם ריקוד? עיקר הריקוד
הוא התנתקות מהאדמה. בדיוק הנקודה שדוד הזכיר. כשאתה רוקד, הנשמה צמאה לחזור למעלה, אבל יש חומר שמושך אותה למטה, יש כוח משיכה, ואנחנו גוף חומרי. היא מבחינתה, אם הנגינה הייתה רוצה לפרוץ החוצה ולעלות למעלה. אז אנחנו קופצים, אבל מה לעשות? יש כוח משיכה, אנחנו חוזרים לאדמה, ואז אנחנו שוב קופצים. זה בעצם היסוד של הנגינה, כאשר אנחנו מחוללים, נותנים ידיים, רוקדים יחד. יש, הנגינה עצמה גם היא מתחלקת לכמה סוגים של נגינה. זה קשור לתנועה שבין הנפש האלוקית לבהמית גם? בעניין הזה של הרצון לקפוץ וכוח המשיכה. נכון, באמת המקובלים מציינים שנשמת האדם מורכבת מחמישה רבדים, כמו גלדים של בצל. נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. והנפש היא האחורה ביותר מבחינה רוחנית. היא זו שבעצם מתווכת ומחברת בין הגוף לבין הנשמה. הנפש היא אחראית על העניינים היותר חומריים. הרי הגוף מצד עצמו הוא לבוש. הוא לא האני האמיתי של האדם. אז כשאנחנו רוצים לאכול משהו, מדובר בעניין חומרי שנוגע לגוף, אבל יש כאן צורך רוחני, כי הגוף לבד כחפץ דומם לא אמור לחוש. המקובלים מסבירים שהנפש היא זו שאחראית על תאוות האכילה, על הצורך באכילה, תאוות המין, כל השאר, כל מה שנוגע לענייני תאווה ויצרים, זוהי הנפש. למעלה ממנה הרוח שהיא אחראית על הרגשות, שמקום משכנה הוא בלב, היא ממלאת את הגוף, אבל הריכוז שלה הוא בלב, לכן כשאדם שמח הוא מרגיש את הלב מתרחב. עצוב הלב מתכווץ, כועס הלב רותח, מתגאה הלב מתרומם. אז זה קשור גם למידות בעצם רוח? או שזה כאילו כבר פגעת על רוח? תלוי איזה, כי יש מידות שהן נוגעות יותר לתאווה של האדם, אז זה כבר שייך לנפש. אתה יכול לראות למשל גם אצל בעלי חיים. זה לא דם? נפש? נכון, כתוב בפסוק, הדם הוא הנפש. ולכן באמת מקום משכנה, מקום משכנה של הנפש הוא בכבד. הכבד הוא מקום הדם. נגיד גאווה, כעס או משהו, זה דברים כאילו ש... אתה מרגיש אותם בלב, השאלה מאיפה הם נובעים. כלומר, כשיש לך... זה לא משהו רוחני שקשור לרוח? בוא נגדיר את הדברים נכון. הרי כל הנשמה בעצם היא רוחנית, גם הנפש היא רוחנית. כל המערכות שלנו הן רוחניות, המערכות הפנימיות. אבל כמו שהזכרתי, גלדים של בצל, כאשר יוצרים הרמוניה אחת, משתלבים אלה באלה. אבל הדחף לתאווה, כל סוגי התאווה, הדחף נמצא בנפש. הרוח אחראית על הרגשות, והנשמה על השכל, על החשיבה, על הרציונל, שמקום משכנה הוא במוח. אני חושב שגם יש לנפש, היא לא יודעת, היא בעצם כלואה בגוף החומרי. כי הנפש, לדוגמה, היא רוצה לאכול גלידה, טעים לה. מה זה טעים? הרי הגוף, גלידה זה סוכר ודברים שהם לא בריאים לגוף. לכאורה הגוף אמור לדחות את זה. אבל הנפש היא זו שרוצה. היא רוצה ורוצה ורוצה, והיא בעצם כלואה בתוך איזשהו גוף, שאומר לה, לא, אם אני אוכל יותר מ-10 קילו גלידה, אני לא... שמחה דוד וכיוונת לשלמה המלך, לבנו של דוד. הוא אומר, וגם הנפש לא תמלא. בדיוק כמו שהזכרת, הנפש, כך יש פסוק בקהלת, וגם הנפש לא תמלא. אומר, בעצם שלמה המלך, שהיה חכם באדם, מלמד אותנו, מדוע אנחנו במהלך החיים מציבים יעד מסוים, ואתה אומר לעצמך, כשאני מגיע לזה, הגעתי לפסגה, אני אהיה מאושר. כשאתה כובש את הפסגה, לפתע אתה מרגיש, לא זה כלום, אני כעת רוצה עניין אחר, וכן הלאה. מאחן הדברים נובעים, אומר שלמה המלך, וגם הנפש לא תמלא. כלומר, הנשמה הרוחנית צמאה למילוי רוחני. וכשאנחנו מרגישים לא טוב עם עצמנו, מיד אנחנו מנסים להבין. מה יעשה לי טוב? אולי דירה יותר מפוארת, אולי רכב יותר רציני. כי אנחנו מקשרים בין שני עניינים שאינם קשורים מצד האמת. אנחנו מקשרים בין חומר לרוח. ולכן אומר שלמה שהנפש לא תמלא מכל מה שנוגע לתאוות העולם. חומר לא יכול למלא נפש, בכל מקרה. זו הגדרה. ברגע שאתה נותן... זה של רצון שהוא בא ממקום הכי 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 גבוה. זהו, אז הנשמה באמת צמאה לרוחניות גבוהה. רק כשאנחנו מרגישים חוסר סיפוק, מנסים לקשר למה שאנחנו רואים ביום-יום, לעניינים חומריים. אבל כשנותנים לנפש את המזון הרוחני, לנשמה את המזון הרוחני, אפילו הנפש, היא נחשבת הנפש הבהמית בלשון המקובלים, אפילו היא מגיעה לידי סיפוק. אבל בלי זה, חז"ל אומרים, משפט מאוד מעניין, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. יש לו מנה, 100 בלשון חזל, רוצה 200. יש לו 200, רוצה 400.
כשננתח את דברי חז"ל, נראה איך כדרכם הם קיפלו הרבה חוכמה במשפטים קצרים. הרי מה הם אומרים שם? יש לו 100 רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400. נשאל שאלה פשוטה. ממה האדם מרגיש לא טוב? ממה האדם מרגיש רע? ממה שיש לו, ממה שחסר לו? ממה שחסר לו, נכון? צריך לבדוק למי חסר יותר. אומרים חז"ל, כשיש לו 100 הוא רוצה 200, כמה חסר לו? 100. יש לו 200, רוצה 400, כמה חסר לו? מי מרגיש יותר גרוע? מתברר שמי שיש לו יותר, מרגיש רקנות יותר גדולה ממי שיש לו פחות. וזה מין מהלך כזה בחיים, כשמדובר בחומר, אתה לא מגיע למילוי. אבל כשאתה נותן לנשמה את המזון הרוחני שלה, שזה מתחיל בנגינה, שדיברנו עליה קודם, וממשיך בכל הרבדים האחרים, בעיצוב המידות, תיקון ה... כשאדם מעצב את אישיותו, אם לפני שנה הוא היה טיפוס כעסן, לקח לעצמו פרויקט של שנה, התגבר, נפל, קם, שוב ניסה, למד, החכים, קרא ספרים, שמע עצות, התמודד, כנס את עצמו כשנפל, שוב קם, עד שלאחר שנה הוא שומע משפט, שהוא יודע לפני שנה, כשהייתי שומע משפט כזה, הייתי משתולל. וכעת אני שולט בעצמי, אני רגוע, אני מדבר בנחת. הוא אדם שבאמת הופך להיות אדם מאושר, כי הוא נתן בעצם לנשמה מזון רוחני, הוא בנה את האישיות שלו. הוא גם הפך להיות שליט על היצר. לכן חז"ל אמרו, איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. במונחים יהודיים, גיבור הוא לא אדם שמשקיף במכות את האחרים, כי הוא אלוף העולם באגרוף. ביהדות לא רואים בזה ערך. יש הדרכה להתעמל, הרמב״ם כותב שאדם צריך להתעמל בכל יום, לשמור על הבריאות, כדי שהגוף יהיה בריא ושלם ורענן לעבודה הרוחנית. אבל לא כמטרה, לא כפולחן. היהדות לא ראה את עיצוב הגוף, כמו ביוון למשל, שראו את הגוף כפולחן. אבל כשיש את האיזון הזה, שמצד אחד האדם... אתה עובד את הגוף למעשה, אתה עובד את החומר. זה בעצם היה המאבק, שעד היום אנחנו חוגגים את חנוכה, בין תרבות יוון לתרבות ישראל. היוונים, מי שראה את הפיסול היווני, אתה רואה עיצוב, כל שריר נמצא במקום הנכון. סגדו לחומר. הם סגדו לחומר. הם היו זורקים את הילדים שהם אחים, או שונים, אפילו בשוני קטן. גם האלים שלהם. לא הייתים להם הסטנדרט של המוסלמות החומרית. וזה הניצחון של חנוכה, הניצחון של הרוח על החומר. וביהדות, איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. כשאתה שליט על עצמך, אתה גיבור אמיתי, לא כשאתה שליט על האחרים. על אותו משקל המקובלים מציינים שהמילה מלך, שאנחנו בדרך כלל מייחסים אותה לאדם שקיבל משרה מסוימת, מנקודת מבט רוחנית, אין הבדל בין עבדאללה מלך ירדן לבין אזרח ירדני מן השורה. התמזל מזלו שיושב על כיסא המלכות. מי מוגדר מלך בתורת הקבלה? מלך ראשי תיבות, מוח, לב, כבד. הזכרנו כבר קודם שהנפש שוכנת בכבד, והרוח בלב, והנשמה במוח. כשאדם משליט את השכל, כלומר מי שמוביל אותו זה המוח, על הרגש, ואת שניהם יחד על התאווה, שזהו הכבד, זהו מלך אמיתי. כי הוא באמת יודע לשלוט בעצמו, הוא יודע להנחות את עצמו בצורה נכונה. זה כמובן. זה למח. גם אחד הדברים היפים פה, שההחלטה יוצאת כאילו מקלט מימד של, של דברים. זה לא יוצא רק מהשכל שלו, כי לפעמים אתה יכול לקבל החלטה שכלית, או להפוך החלטה רגשית, זה לא נכון וזה לא נכון. זאת אומרת, אתה צריך לשלב בשילוב. בין השילוב, זאת ההחלטה הנכונה. זאת אומרת, ככה אני רואה את הדבר הזה. כשר הלב והמוח תמימי דעים, כן. אתה יודע שכנראה שאתה בדרך נכונה. ביהדות אנחנו מוסיפים עוד פרט אחד, שהשכל עצמו צריך להיות מונחה על פי הוראות יצרן, על פי התורה. כי כולנו יודעים שהשכל יכול לטעות. שכל אלוקי ושכל אנושי. השכל האנושי יכול לטעות. על פי אמות מוסר שמופיעות בתורה, לא על פי המוסר שלנו. בוא ניקח דוגמה למשל העניין הזה. נתאר לעצמנו שישב כאן אדם ויספר, הוא אמר, אני רוצה להתייעץ איתכם. יש לי בעיה. הוא מתקשה מאוד בכלכלת הבית, יש לו אישה, ילדים, הוא לא מוצא עבודה, אין לו פרנס, אין לו כסף להשקיע בעסק, והוא רוצה באמת להתקדם. והוא שואל שיש לו גישה והוא יכול להיכנס לאחד הבנקים הגדולים בעולם, ששייך למיליארדר, שמיליארדי דולרים עומדים לרשותו מבלי שהוא יחוש במאומה, אם מישהו ייקח משם 100,000 דולר. והוא שואל שאלה, האם מותר לי להיכנס לאוצר שם, להוציא 100,000 דולר, לאותו אדם זה לא ישנה כלום, יותר 100,000, פחות 100,000,
אבל אני בונה את החיים שלי ושל ילדיי, אני נכנס למסלול חיים בריא וטוב. אני גם אעשה צדקה עם זה? לאחר מכן, כן. השכל האנושי, אם הוא יושב וידבר כאן חצי שעה, ייתכן מאוד שהוא יצליח לשכנע את השכל האנושי שזה בסדר גמור. כי אם אותו מיליארדר ימשיך לחיות כרגיל, הוא ונכדיו וצאצאיו אחריו יוכלו להתפרנס מכל מה שיש לו היום ללא שום בעיה. הם יוכלו להרשות לעצמם כל מה שהם רוצים. והוא בסך הכל אדם שבקושי יש לו מה לאכול בבית. השכל האנושי יכול לומר, אולי כן, אבל כשאלוקים אומר בתורה לא תגנוב, הסיפור נגמר. לא תגנוב, לא גונבים, בלי כל ההסברים שמסביב. לכן אנחנו חייבים תמיד את ההדרכה האלוקית. זו דוגמה קיצונית, אבל אפשר לתת עד הרבה דוגמאות אחרות. ההמצאה של החוק של האדם כל הזמן משתנה, זה כמו אופנה. בדיוק. אתה יכול לשנות את זה. אבל כשיש דבר כזה, הוא נצחי ועומד לעד בעולמי העולמים. אין שינוי. בגלל זה גם בן אדם שממציא את המוסר לא יכול לדבר על מוסר. כי מוסר זה משהו שהוא מעל השכל ומעל הרגש. נכון. זה בתורה. נראה לי שהתורה שבעל פה דווקא דנה בספקות. במקום שיש ספקות, שזה לא שחור ולבן. פה נכנסת ההלכה לתמונה. נכון, ישנם מקומות שבלי התורה שבעל פה אנחנו באמת לא נוכל לתפקד. לא נמצא ידינו ורגלנו. אפילו במצוות עצמם שבתורה. בתורה כתוב, וקשרתם לאות על ידיך והיו לתותפות בין עיניך. אתה יכול להבין מהפסוק הזה את מה לקשור? היכן בדיוק לקשור? במה לקשור? נכון. אפילו בוס בעבודה לא ייתן הוראה פשוטה כזו ועוד ייתן שכר ועונש למי שלא יציית. אתה לא מסביר על מה אתה מתכוון. ובתורה עצמה כתוב שלפני שמשה עלה להר סיני, קדוש ברוך הוא אומר לו, עלה אליי ההרה והיה שם, כלומר אתה לא תרד מיד, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה. יש שסבורים בטעות, זו תפיסה שבאה מהנוצרים. רואים בפיסולים ובתרשימים הנוצרים שמשה יורד עם עשרת הדיברות, מבינים שזה רק מה שהוא קיבל בהר סיני. בתורה כתוב בפירוש שלו, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה. כותב הרמב״ם, תורה זו התורה שבכתב, והמצווה לשון ציווי על פה. אני אסביר לך בכל מצווה למה אני מתכוון. יש גם תורותיי, משהו כזה. נכון, שזה... כן, בכמה מקומות. כן. בכמה מקומות רואים בתורה שאם התורה שבכתב ניתנה גם התורה שבעל פה, יש סיבות גם למה. כי ברגע שיש לך רק דברים כתובים, מבלי שאתה תשב ותסביר בעל פה, במשך הזמן המילים מקבלות פרשנות חדשה. אבל כשאתה, יש לך את המשפט הקצר כתוב, ואתה גם מסביר בעל פה ואתה מעביר מדור לדור, יש הרבה יותר סיכוי שאתה תשמר את כוונת המקור כפי שזה. כי כשאתה קולט על מי ש... על הדור הבא, שהוא לא מבין בדיוק מה שאמרת, כי הוא לא מבין את המילים, המילים יכולות להשתנות, אז אתה מסביר יותר, מבהיר יותר. יש טעות גדולה בקרב כל מיני אנשים שלא מכירים את המושג בכלל, תורה שבעל פה, שעזוב אותי מפרשנים, וזה פרשנויות, וזה כל ה... אז אני, מה שכתוב בתורה, אני אעשה. לא מבינים באמת את מה הם אומרים, כי... הפרשנות הכי גדולה זה לעשות רק את מה שכתוב בתורה. מכירים את המשחק טלפון שבור? כן. והחשש הוא גדול. כשאני היום רוצה לקיים מצווה, אני רוצה לדעת שאני עושה את מה שאלוקים אמר, ולא מה שבני אדם אמרו. נכון? כל אחד מאיתנו. אם הוא אמר, אני מוכן לעשות. אבל אם בני אדם ממציאים, מה לי ולזה? אני לא מחויב לאף אחד. איך נוכל לדעת באמת? התורה שבכתב בסדר, רואים באמת ספרי תורה הגיעו לאחר 2000 שנות גלות מכל העולם, ואתה רואה עד כמה דייקו להעביר מדור לדור, מכל הקהילות, הרי אותם ספרי תורה, כי ברגע שיש גם קטן בספר תורה, אסור לקרוא בו, סוגרים אותו, חייבים לתקן אותו תוך 30 יום, ורואים שהשיטה הזו שימרה את התורה כפי שהיא. זה לגבי התורה שבכתב, הרבה יותר פשוט. אבל התורה שבעל פה, כאן ישנה בעיה לכאורה. כי איך ידע באמת שכשאלוקים נתן למשה וציווה וקשרתם לאות על ידיך, הוא דיבר על 4 פרשיות בתפילים. אולי הוא אמר... 3 פרשיות, ובא רב גדול ואמר לדעתי כדאי להוסיף עוד פרשה. איך ידע שהתפילין שלנו היום עם אותם תפילין שמשה קיבל בסיני? שחורות, מרובעות, מיניים. בטלפון שבור, כולנו יודעים שמילה יכולה להחליף משמעות בתוך כמה אנשים. למשל, אם אני אלחש באוזנו של הרב יצחק, שיושב לימיני, את המילה כיסא, והוא ילחש הלאה, השני יכול לשמוע את המילה כיס. לא, זה בטוח יגיע לכיסא לכיסא. זה אצל קובי ישתנה, אצל כולם. קובי יפור זה למה שהוא רוצה. למה כולם מתלבשים עליך? אני לא יודע. לא, יהיה בפגישה. הוא הקהילה הטיפולית שלנו. טוב, נשמע טוב. כן. אבל כשהוא שומע את המילה כיסא, הוא יכול להעביר הלאה, הוא ישמע כיס, אחריו ישמע כי, אחריו ישמע קיר, ואחריו ישמע עיר. 5 אנשים בסך הכל, המילה כיסא יכולה להפוך לעיר. אז איך נדע באמת שהתורה שניתנה למשה בסיני, עם התורה שבעל פה, הוא עברה אלינו כפי שהיא ניתנה?
נקצין את השאלה עוד יותר. האם מישהו מאיתנו, נניח שכעת שואלים את קובי האחרון, האם אתה שמעת את המילה המקורית? הוא אומר שהוא בטוח שכן. מה שמעת? הוא אומר כיסא. אנחנו לא יודעים מה הוא עבור כאן. מישהו יהיה מוכן להתערב שהמילה כיסא זו המילה הראשונה שנאמרה? אף אחד לא יהיה מוכן להתערב, נכון? כי מי יודע מה נאמר ואיך הדברים הוא עבור. מה באמת קרה? כי עד שזה נכתב... כיסא הוכח לדולר. נכון, לקח זמן. מהר סיני ועד שזה נכתב, לקח המון זמן. מדובר ב-3,300 שנה עד ימינו אלה. אבל התשובה היא כך. נשנה קצת את הסיפור, ואז נראה אם אנשים יהיו מוכנים להתערב. אנחנו במתח. נתאר לעצמנו שנשנה קצת את המשחק. ניקח 10 שורות של 5 אנשים, ואנחנו מודיעים לכולם שמי שרוצה להשתתף במשחק חייב לדעת שאם הוא משנה, כלומר אם נתפוס אותו שאצלו המילה השתבשה, עליו לשלם קנס של $500. אם הוא יעביר את המילה כפי שהוא קיבל אותה, הוא יקבל פרס של $1,000. ואנשים מוכנים, מתנדבים ומגיעים כולם ונכנסים למשחק. אנחנו יודעים שאותה מילה נאמרת לכל הראשונים שבכל שורה. כשאתה אומר את המילה כיסא לראשון, אתה לא אומר אותה פעם אחת, אלא חוזר על 50 פעם. כיסא, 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 כיסא. תגיד עוד פעם שאני... וכך הוא מעביר הלאה. משננים את הדברים שוב ושוב. ועל הכל, אתה גם לוקח כיסא ונותן לו ביד. כששואלים כעת את האחרון, מה שמעת? הוא אומר כיסא. אתה הולך לקבוצה השנייה, מה שמעת? האחרון אומר לך כיסא, והוא אומר כיסא. כעת אתה מוכן להתערב שהמילה שנאמרה היא כיסא? זה כבר משנה את כל התמונה, נכון? יש לך כאן מערך, מנגנון של הוכחות, שזו בעצם המילה שנאמרה ראשונה. כשבוחנים את צורת התמסורת של התורה שבעל פה, מתברר שהיא לא כמו הטלפון שבור הראשון שדיברנו עליו, אלא כמו הקטע השני. כי בעם ישראל, כשמסרו את התורה, התורה שבעל פה, שיננו אותה אין ספור פעמים. עד הלל ושמי לא היו מחלוקות. מאז משה רבנו ועד הלל ושמי, כשהיו כבר גזרות וצרות, איך ייתכן שבמשך תקופה כל כך ארוכה לא היו מחלוקות? כשבא רבי יהודה הנשיא לפני 2,000 שנה, בזמן חורבן בית המקדש השני, וראה שהתחילו מחלוקות בישראל, הוא העלה את התורה שבעל פה על הכתב וכתב את המשנה. ואז הוא כותב, חכמים אומרים כך, רבי יהודה אומר כך, כי כבר התחילו מחלוקות. Yeah. לפני כן לא ראו צורך לכתוב, כי לא היו מחלוקות. כולם היו באותה גישה, באותה מילים. כי צורת התמסורת הייתה עם המון שינון, ומעל הכל, וגם יש צריך לזכור, למה אמרתי כנס ופרס? כי בתורה נאמר, בל תוסיף ובל תגרע, נכון? Yeah. מתוך האיסורים, כמו שאסור לאכול חזיר, אסור גם להוסיף על התורה. כלומר, אני לא צריך לחשוש שאולי בא רב לפני 2,000 או 3,000 שנה, ואמר, אני חושב, במקום 3 נוסיף 4. אם הוא היה עושה דבר כזה, היו משליחים אותו. אתה לא יכול להוסיף, אתה עובר איסור על התורה. הוא גם לא יכול לגרוע מהתורה. ובאמת, נסעתי פעם לאוניברסיטה בהר הצופים כדי למצוא את הספר של יגאל ידין, אמרו לי שהוא חיבר ספר שעזל מהחנויות, ספר שנקרא תפילין של ראש ממערות קומרן. מצאו תפילין של ראש ממערות קומרן מלפני כ-2,000 שנה. היה מעניין לראות מה הוא כותב שם. צריכים לראות את ההתפעלות שלו. פרופסור יגאל ידין היה סגן ראש הממשלה ומגדולי הארכיאולוגים המקראיים. הוא כל כך מתפעל שהתפילין של ראש שנמצאו במערות מלפני יותר מ-2,000 שנה, הם בדיוק אותם תפילין של היום. 4 פרשיות, 4 תאים. אמנם את הסדר הוא לא בדיוק ידע, כי מי שמצא הוציא מהבתים, אז לא יכל, זה היה מאוד מעניין לדעת מה שיעור רבנו. זו בדיוק הנקודה ש... כי הרי מה ההבדל בין רש"י לרבנו תם? המיקום של הכנסת הפרשיות, הסדר. אבל מכיוון שאלה שמצאו הוציאו, כבר לא ידע מה היה... כן, זה בדיוק. גם סקרן אותי לדעת, אולי משם נוכל לדעת איזה תפילין הניחו. אבל הוא עצמו מתפעל. תפילין, הוא אומר, 2,000 שנה, עם ישראל נודד בכל העולם, ואתה רואה שהתפילין הם אותם תפילין. לנו זה לא פלא. כשרואים את צורת השימור של התורה שבעל פה, אז אתה יודע שמה שניתן, זה מה שהוא עבר, אף אחד לא יכול לשנות שום דבר. אז יבוא אדם וישאל, מה עושים בכל זאת עם המחלוקות שישנם? הרי חכמים אומרים כך, ורבי יהודה אומר כך. אבל איך זה למחלוקת? למה? איך? סיכוי שלם דולר. לא, לא, אבל באמת. הרי היה לנו תמיעות דעים. פתאום... כשהיו גזרות על ישראל, התורה ירדה למחתרת. כשיכלו ללמוד תורה בפרסיה ולא היה צרות לישראל, יכלו ללמוד תורה בחופשיות. אבל כאשר היו צרות וגזרות, לא יכלו לשנן באותה מידה. ואז התחילו כבר שינויים. אבל ראשית צריך לזכור שהשינויים שהתחוללו הם בפרטים הקטנים. יש כאן אנשים שמאוד נבהלים מהמחלוקות שיש בין אשכנזים, ספרדים, אבל זה לא נכון. מי שהתבונן בגדול,
כולנו חוגגים את חג הפסח באותם ימים. כולנו לא אוכלים חמץ, כולנו אוכלים מצות. אז יש הבדלים קטנים, אלה אוכלים אורז בפסח, אלה לא אוכלים. כולנו מניחים תפילין. אבל גם עצם המחלוקות, לא? היסודות הם אותם יסודות. אז זה בסיס, לא? זה לא בסיס? יש לנו שבוע לפני. כי כתוב אשר ברא אלוקים לעשות. זה בדיוק הלעשות, לא? זה לא אמור להיות ככה וזהו. יש את ה... תלוי מה. את השיקול ואת ה... נקרא לזה האנושי, לא שלי, של גדולים ממני, שאתה יודע, שבדקו וחקרו את כל הנושא הזה והגיעו לשם מסקנות. זו הנקודה. לאחר שהם חקרו ובדקו, ניקח למשל דוגמה. דוד שמש לא היה בזמן חז"ל, נכון? האם מותר לפתוח את הברז של המים החמים בשבת כשאני רוצה להדיח כלים? בשעה שמים קרים חודרים לקולטים. לאט לאט. והמים האלה הרי למעשה מתבשלים שם בדוד. הקרים. המים הקרים מתבשלים. אתה יודע, אתה לפעמים פותח את הברז בקיץ, אתה מקבל מים רותחים עם קביעה. מים ממש רותחים. האם מותר לפתוח או שמא אני נקרא מבשל בשבת? אז לא היה דוד שמש. לא יכול בשום אופן, שום רב בעולם, לבוא ולומר, נראה לי שמותר, נראה לי שאסור. מה זה נראה לי? התורה שלך, של אביך? אתה צריך לראות מה התורה אומרת. אז באמת כשהוא פותח את התלמוד, כתוב במשנה שאסור לבשל בתולדת השמש, אבל מותר לבשל בשמש עצמה. מה זה תולדת השמש? מחוות שחיממת בשמש, אתה מכניס אותה הביתה, אסור לך לפתוח ביצה ולהכין חביתה. אבל לעומת זאת, בשמש עצמה אתה יכול לקחת ביצה, להניח אותה על רגליים של ברזל למשל בשמש, אם יש קרני שמש בעוצמה כזו, עד שהשמש מבשלת, בישול בשמש מותר בשבת. כאילו הכלי לא יכול לבשל, השמש עצמה, כן. כן, כלומר, אם אתה מבשל ישירות מהשמש, מותר. אז זה מותר בעצם. ולהלכה נפסק שמותר. מותר להשתמש במים חיים של, אף על פי שנראה שאתה מבשל בשבת, אבל מותר. רק שמש, כן, לא חשמל, כמובן. למראית העין, נגיד, אני מה, עכשיו יכול לשים סטייק בגינה בשמש? אם תצליח לבשל סטייק בשמש, מותר. זה יהיה נס. אין לך על בצה. צריכים לצאת כבר. מה לצאת? מה? רק הגעתם, מה קרה לכם? יש הרצאה בעשר במקום אחר. תבדקו איתם בטלפון, את הזמנים שם, אולי עוד יהיה לנו זמן. אז בואו נחזור לעניין של השירה, התחלנו בשירה והגענו לדוד שמש. נחזור לעניין שלנו. אגב, אני ממליץ על הספר. קידום מחירות. טוב, כאן באות סמך בספר הצופן הבאתי את דברי תלמידו של הגאון מווילנה, והוא כותב כך: וחוכמת המוזיקה, הגאון מווילנה נחשב כידוע, גם היו הרבה גאונים לעם ישראל, אבל כשאומרים הגאון יודעים שהכוונה אליו, והוא אומר כך: וחוכמת המוזיקה שיבחה הרבה, כך אומר על רבו, שהוא שיבח הרבה את חוכמת המוזיקה. הוא היה אומר כי רוב טעמי התורה וסודות שירי הלוויים וסודות תיקוני הזוהר אי אפשר לדעת בלעדה. כלומר, אדם שרוצה לדעת את פנימיות התורה, אם הוא לא מבין במוזיקה, הוא לא יכול להגיע לכל הסודות של התורה. ועל ידה אפשר להחיות מתים בסודותיה הגנוזים בתורה. כלומר, כל סוד האותיות, אבל זה, על פי המבנה שהזכרנו קודם, שיש לך טעמים, נקודות, תגים, אותיות. כשיש לך את השלמות של הכל, אז על פי סוד האותיות, אתה יכול אפילו לבצע, כי בעצם האותיות הן כמו התוכנה של הבריאה. מי שמכיר את הקוד, אתה יכול להיכנס לתוכנה ולשנות מבפנים. והיום יש לנו את הכלים לדעת את זה? לא, היום לא ידוע על אדם שבקי בסוד האותיות ברמה של שהם היו יודעים. בתלמוד כתוב רבה ברא גברה. היום אין אדם ברמה כזאת. נמשיך עוד קטע. בספר לבנת הספיר. חוכמה שהשתכחה במשך הדורות. לכן היום כבר אין מי שבקי. זה לא בזיכוך של האדם עצמו? הזיכוך זה הכלי. אבל הכלי צריך להתמלא. כלומר, גם כלי שהוא ראוי, הוא צריך את הידע. אין לנו את הידע. אין לנו את הידע הזה היום. יש לנו את סוד האותיות שבספר יצירה, עם עוד מידע שדי בו כדי לראות את היופי של הדברים. בספר הזה הצופן, ליקטתי את הדברים, אבל אחרי הכל אתה רואה שאנחנו לא יודעים כלום ממה שהם ידעו. זה דבר מדהים. ובספר לבנת הספיר, בארץ סיבת עונג הנשמה בשירה. מדוע הנשמה כל כך מתענגת בשירה? לפי שהנשמה באה מצרור החיים למעלה. ורגילה בשמיעת שירת המלאכים, ולכן אתה בהיותה בגוף ושומעת כל ניגון, מוצאת נחת רוח ונהנית כפי שהייתה רגילה למעלה. ומריבוי ההנאה והערבות מהשירה בקדושה, ראויה שתשרה עליו רוח אלוקים כפי שהייתה שרויה בהיותה למעלה. וכתב המהר"ל שבשעת השמחה האמיתית מגיע אדם לשלמות הנפש, ולכן על ידי השמחה השכינה שורה עליו וזוכה לרוח הקודש.
על אלישע הנביא כתוב שכשהוא כעס על אחד המלאכים, כי היה עובד עבודה זרה, ניסה להתנבא ולא הצליח. ביקש שיביאו מנגן, והיה כנגן המנגן, ותהי עליו רוח אלוקים. רק כששמע את הניגון, שוב נכנס לאווירה של שמחה, ואז הדברים נפתחו. יש בתהילים מקומות שכתוב מזמור לדוד, ויש מקום שכתוב לדוד מזמור. מה ההבדל בין אלה? חז"ל בתלמוד, מסכת פסחים, מגלים יסוד גדול מבחינת הפסיכולוגיה האנושית. יש חיצוניות שמעוררת את הפנימיות, ויש פנימיות שמעוררת את החיצוניות. אדם שרוצה להיכנס לשמחה, יש מצב שהשמחה כל כך קיימת בו, בתוכו, עד שהוא פורץ בשירה. זה בא מבפנים. אבל יש אדם שאין לו את זה בפנים, הוא כעת מרגיש דכדוך, עצבות, תתחיל לשיר. אני לא מרגיש, אין לי חשב, תתחיל לשיר. ואז לפתע הוא יגלה שהחיצוניות מעוררת את הפנימיות. מקום שכתוב לדוד מזמור, אומרים חז"ל בתלמוד, שרתה עליו רוח הקודש, ואז הוא שר. קודם לדוד, ואז בא המזמור. מזמור לדוד זה הפוך. לא הייתה לו רוח הקודש, הוא לא היה בהשראה. הוא התחיל לשיר, ואז שרתה עליו רוח הקודש. אז הוא נהיה דוד. זה כך כתוב בתלמוד. כמו שברכב יש שתי אפשרויות להניע את הרכב. או שמבפנים, אבל אם תקוע, בחוץ, מתחיל לזוז. כך גם. רק עם גרגל. כך גם בנפש. כן, אנחנו מדברים על הימים של גם. אז באמת, שנסיים בתודה, בעל הבית, נעים זמירות ישראל. בעזרת השם. נזכה עוד בעזרת השם. ושוב, באמת יישר כוח לכולם, בפרט שקובעים, הקביעות התאים לתורה, שזה דבר עצום, דבר עצום, שזה מסדר. במשך היום יש הרבה בלבולים, ולפעמים האדם נסחף לכל מיני מחוזות. בא לשיעור, זה הפלס, מחזיר אותו למסלול, שהוא מקבל כוחות. זה לא יאמן איך גם אנחנו מרגישים כולנו בקבוצה הזאת שנקשרנו בצורה כזאת, זה חברות של נורא אמיתית, כי יש משהו ניטרלי שהוא מעל כולנו, שזה התורה שמחברת אותנו, וזה מפליא אותנו אפילו כבני אדם באיזה רמה נקשרנו, סוג של חברות כזאת שאנחנו כל פעם מחדש מדברים עליה. נכון, אתה יודע שהתורה מכונה בשם שירה. בספר דברים כתוב, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, משם לומדים את המצווה לכתוב ספר תורה. התורה נקראת בשם שירה. כלומר, תורה, שירה, נשמה, זה בעצם מה שמאחד ומחבר. הרמח"ל כותב שבמילים של התורה ישנה הערה רוחנית. כך שכאשר האדם הוגה בדברי תורה, הוא מתחבר לצינור שפע רוחני ומזרים אל תוך הנשמה. לכן הוא מרגיש את הסיפוק ואת השמחה. כשאתה לומד, כשאתה בתורה, האגו לא מוצא את המקום שלו. כי אתה מנסה ללבן מה הרצון האלוקי, לא מה אתה רוצה. טוב, תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. למרות שאתה לא יודע, וכולנו כאן בעצם התחלנו מדי שנה, אומר זה שעה לפני, אנחנו בדרך כלל בשעה 10 בלילה פותחים את הטלוויזיה, כאן רואה, פתאום לי את השבוע כזה, אמרתי, מה, זה שעה לפני כן? נתחיל ב-9, ותודה רבה, כי אתה באמת, ולא יודעים, חיברת את כולנו. תודה רבה. להזדמנות הזו הייתי רוצה להעניק לבעל הבית. תודה רבה. תודה רבה.